קרני שומרון, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. שהקדוש ברוך הוא יברך את כולנו בכל הברכות שבתורה ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. אני באמת אמרתי לגדי שנכנסתי, אני גם שקוף, אני ישר רואים עליי, אני קצת כועס, אני קצת מתרגש. אני שקוף, ואני באמת שקוף. קודם כל מההתרגשות להיות כאן אחרי הקו הירוק בקרני שומרון, זו התרגשות גדולה. להיות בעוד מקום שיהודים יקרים מקיימים ישוב ארץ ישראל, ישוב אדמת הקודש, באמת מרגש אותי בכל אופן, בתור אדם שמשתדל לקיים את התורה, ויודע כמה ארץ ישראל, כמה אדמת הקודש היא קודש לקדוש ברוך הוא, שכל האדמה הזאת היא פנים וכל היתר נקראים חוץ, לכן זה נקרא חוץ לארץ שיוצאים מכאן, מלשון חיצונים ושדים, והשם ירחם לא עלינו. ואני גם נמצא כאן במקום הזה, וגם נמצא כאן אמרה דאתרא, הרב הספרדי הראשי, הקדוש, הענף, שקיבל אותי בסבר פנים יפות, כאבא לבן, הרב הלוי שלי איתה, שבאמת, באמת, באמת, גדי, כמו שאמרתי לך, באמת התרגשתי, גם מלפגוש את מי שדובר עליו כל כך הרבה עליך, ומה שיצא מפיך ככה, אולי כולכם יודעים, אני לא ידעתי, אבל השיעור הזה היום הוא כולו לעילוי נשמת מרדכי ברוך הכהן בן אדם, שזה בעצם אבא שלך, אבל אבא שלך מצד אשתך. זאת אומרת, אני אשתמש בשפה שלך הכנה והישירה. אבא שלי חי, אבל הוא לא פחות מאבא שלי. הוא היה יותר מאבא בשבילי, שברגעים הכי קשים שלי, הוא היה שם איתי. הוא היה לא רק חם, הוא היה חם אמיתי, חם מאוד אליי. נתן לי את ליבו כמו לבן, ולא פחות ואפילו יותר. אז אני יכול להגיד לך דבר אחד, שהיה לי, זיכרונו לברכה, חם כמו שלך היה. ואני רוצה להגיד לך שהחם שלי, לעולם לא קראתי לו בשם שלו, אלא קראתי לו אבא, כמו שאומר הבן איש חי, חמיב כאביב. עשיתי לו כבוד, שאני אגיד לך מה, חונכתי לכבוד כזה. אצלנו בידה שלנו, אנחנו מחונכים לקרוא לחם וחם אבא ואמא. אבל אני רוצה להגיד לך שהיה מגיע לו את התואר אבא. זה היה אבא לכל דבר. תהיה נשמת החמים שלנו, חמך וחמי, וכל אחד שקבר חם או אבא, תהיה נשמתם גן עדן עליון אמן ואמן. השיעור הזה הוא באמת כאן, כן משפחה אחד, שיעור שאני יסדתי, כתבתי, שמעתי, ליקטתי, והתחלתי אותו באשקלון. וכשיצאתי מהשיעור, היה לי תוכנית אחרת לשיעור היום. ניכנס לכולל, ניכנס ללמוד היום, על עוד נושא חדש, מהבוקר עד הצהריים, לצאת עם שיעור, להדפיס אותו ולבוא לכאן. אבל כשיצאתי מהשיעור, ליוו אותי אנשים טובים מאוד. אנשים שבחו, התרגשו, בשיעור שני שלי באשקלון, שפשוט הזדעזעו מהשיעור, על אבון לשון הרע, כבוד הרב. שזה אבון הכי חמור בתורה. אבל כשאני דרשתי, לא האמנתי כמה זה ייגע לאנשים מסוימים, עד כדי כך שהמשפט הבא שמעתי, רשמתי אותו לעצמי כדי שמהתרגשות אני לא אתבלבל. יצאתי מהשיעור ואמר לי אדם, בן 45-50 בערך, אמר לי, אני רוצה להגיד לך שאני הייתי רגע לפני התאבדות. וחבר הביא אותי לשיעור. אמר לי, שמעתי שבמקום לשתות כוס של יין, אמר, אותו אדם שאליו אני לוקח אותך, שמה שמציל את האדם מן הצער ומן החטא, או מן הנפילה הגדולה יותר שכבר אתה נמצא בו, יש לזה תיקון ויש לזה פתרון אחד, וזה תלמוד תורה. שאיוב היה מתייסר יסורי איוב, הוא לא שם יד בנפשו, בזכות שככה אומר רבי יוחנן בגמרא, היה לו תלמוד תורה קרוב לביתו. והוא הביא אותו לשיעור ואומר לי, אתה יודע, אני הייתי רגע לפני התאבדות. ואני באמת, היה מעניין אותי למה. מה קרה, הרב? מה קרה, גדי? למה רצת להתאבד? הוא אומר לי, עשו לי שיימינג בעיר. עשו לי לינץ'. אומר, פעם אתה זוכר לפני 20 שנה עשו לינץ', אימך שאימם, לקחו גופה, זרקו מהחלון. אתם זוכרים את הלינץ' היום הזה? אני הייתי ילד בן 13-14, והלינץ' הזה לא יוצא לי מהראש, הוא היה עם, לא טועים, את התמונה הזאת, עם אדם על הידיים. אוכלי אדם,
אנחנו מזדעזעים מזה שאנחנו רואים איך אוכלים בשר יהודי, איך בני אדם קניבלים אוכלים בני אדם. הוא אומר לי, הרב בי, נשבעתי. זה קניבלים בלי לאכול. זה קניבלים שאוכלים אותי. בלי לאכול את הבשר שלי. הם אכלו את הנשמה, את השם שלי. הם אכלו אותי. אומר לי, אם אתה אוהב אותי, תוציא את השיעור הזה מהר. השיעור הזה, דרך אגב, אנחנו יושבים פה ובשעה 7 כבר יוצא. אומר לי, אם אתה אוהב אותי, תעשה עוד שיעור למעני, שאני עוד טיפה אתחזק, שאני אבין ש... אמרתי לו, אני מבטיח לך שאני אעשה עוד שיעור למענך. אני מגיע לקרני שומרון ושם אני אדרוש את השיעור למענך. אז קודם כל הגעתי, זכיתם שהשיעור הזה היום הוא לנשמת חמך. אבל כל כך חמך היה בטח צדיק וכהן קדוש וכהן גדול באמת, שהזכות הזאת שלו היום להציל עוד נפש בעודו במיטתו, שהשיעור הזה בעזרת השם יהיה לכל מי שנמצא בצער או עשו לו שוימינג או דיברו עליו לשון הרע, הכפשה, הוציאו עליו הוצאה דיבה או שם רע. אז השיעור הזה בעזרת השם יציל חיים של עוד יהודי, שלמענו אנחנו עושים פה את השיעור הזה בזכות חמך הקדוש. קהל קדוש קרני שומרון, שמעון בנו אומר בפרקי אבות, כל ימי גדלתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טובל לשתיקה. אומרים בפרקי אבות במשנה, כל חיי גדלתי בין חכמים. אני מגיל קטן גדלתי בין אנשים גאונים, חכמים, בין הרבנים הקדושים שלנו. ישבתי איתם, למדתי מהם, התקדשתי מהם, אבל למדתי מהם. אומר, ומצאתי מהם דבר אחד גדול שלמדתי מהחכמים האלה. מכל מה שמצאתי מהם אוצרות, מכל הטובות שאני שאבתי מהם, מכל הדברים היקרים שלמדתי מהם, לא מצאתי לגוף טובל השתיקה. אומר, מה שמרפא את הגוף זה שאדם שותק. אומר, אם אדם רוצה לדעת איך להיות בריא, איך להיות שלם, איך שהגוף שלך יהיה שלם, מצאתי מהם דבר אחד, שתיקה. תשתוק, אל תפתח את הפה. אומרת הגמרא הקדושה, אומרת המשנה, חכם, טוב שישתוק. על אחת כמה וכמה, טיפש עדיף שישתוק. חכם טובה לו השתיקה, אבל טיפש חייב לשתוק. כי מי שלא שותק הוא טיפש, גם אם הוא נחשב חכם. אומרים רבותינו, למה לשון נקראת לשון? כי הייתה אמורה ללוש אוכל. יש רמב״ם שמביא, הרמב״ם זה היה הרופא הגדול, הנשר, הקודש קודשים. והרמב״ם היה רופא שהיו באים אליו גויים להתרפות אצלו. לעולם הכל היה באהבת חינם. והרמב״ם מביא שהלשון שהקדוש ברוך הוא יצר לאדם, יצר אותה בשביל הרפואה. שאם אדם מכניס מאכל גדול בלי ללעוס אותו, בלי ללוש אותו לתוך הגוף שלו, הוא שורט, הוא גומר את הקיבה שלו. הוא שובר את הגוף, הוא מכאיב לעצמות שלו. אומר הרמב״ם, הלשון בפה נמצאת כדי ללוש את המאכל, ומה עושה אדם? לש בני אדם. קניבל! אומר הרמב״ם, קניבלים. אוכלים בני אדם בפה. במקום לאכול, במקום ללוש את האוכל כדי שייכנס, סחוט לגוף. אתה יודע כמה אנשים אומרים היום שהלוואי היינו יכולים לאכול אוכל סחוט במיקסר, לשתות אותו. זה הרבה יותר בריא. אומר הרמב״ם, זה הלשון, היא צריכה ללוש, והשיניים לגרוס וללוס ולנשוך, ולא סתם, הקדוש ברוך הוא נתן שיניים תוכנות ושיניים חותכות, והכל בחוכמה עשית. ואדם, עם השיניים ועם השפתיים, שתי סוגרים ללשון, לא סוגר, פותח את הפה שלו, ובמקום ללוש אוכל אש בני אדם. רבותינו אומרים, לשון שנחה בפה, זאת הלשון, שאמורה לתת לגוף לנוח. נוח לו ללשון לנוח בפה. כשם שנח הלשון בפה, נח אותו אדם. אם הלשון שלך הייתה נחה בפה ולא יוצאת ולא מתאמצת, לא כמו נחש. אומרת התורה, אם הלשון שלך הייתה נחה בפה, אתה היית נח בתור בן אדם. גם במנוחה שלך 520, אתה היית נח במנוחה שלך. כי אתה הנחת את הלשון שלך בפה שלך.
אומרים רבותינו לשון, ששוכבת במיטתה, נוח לה במיטתה. הלשון, שימו לב, שאדם יושן, הלשון יושנת, היא נחה בתוך פה, כמו אדם בתוך מיטה. אומרים רבותינו, לשון שנחה במיטתה, זו לשון שנחה במיטתה. אם אתה היית נח, נותן הלשון לנוח, תמיד במיטה שלה, היה לך נחת בשינה שלך, ואומרים רבותינו, היה לך נחת במיטה שלך. מיטה עם תת, מיטה עם תף, מיטה בשינה, מיטה שאתה כבר נפטר. על מה המנוחה של האדם שנפטר? אומרים רבותינו, המנוחה כמה נחה הלשון שלך. כמה שהלשון שלך היית נחה, ככה תנוח. ומי היום הלשון שלו נחה, כבוד הרב? היום אנשים, משתבח שמו, כבוד הרב, אתם, הלשון שלכם לא נחה. אבל לא נחה בדברי תורה. על אחת כמה וכמה, שאם לא נחה, לא נחה בשביל תלמוד תורה, אז אתם לא רק תנוחו, אתם תרקדו אחרי 120. בוודאי לי שאתם אלה שתלגמו מ-76 ליטר ורבע של יין של סעודת מלכה משיכה. אבל מי הלשון שלו היום נחה? מי הלשון שלו היום נשמרת בפה? מי סוגר את הפה שלו היום? מילא היינו פותחים את הפה לדברים נכונים, לדברים טובים, לדברים מועילים, לדברים שמשפרים, לדברים... הרי אומר רק, יש ספר לשון חכמים של הבן ישחי, יש איזה תיקונים. והבן ישחי אומר, אומרים, למה קרה לו לשון חכמים? כי חכם יודע להשתמש בלשון שלו. הרי כתוב חכם עיניו בראשו. אומר הארי הקדוש, למה כתוב חכם עיניו בראשו? כי העיניים זה המקום הכי גבוה. אם אצלו העיניים זה במקום הכי גבוה, שעליהם הוא יודע שהכי צריך לשמור, אז הוא חכם עיניו בראשו. לשון חכמים נקראת לשון חכמים. למה? כי התיקון הכי גדול זה שתשמרו על הלשון שלכם. בזה תהיו חכמים גדולים. מי שומר על הלשון, גדי? היום אחד רומס את השני, אוכל את השני, לועס את השני, לש את השני, על כלום, על שום דבר. אומרת הגמרא שאתה רואה אדם נושל, נופל, אתה רואה ילד, נשאל, נפל. אומרת הגמרא, דע לך, יש לו עבר או קודמיו נפלו בלשון, כי לשון נושל זה אותיות לשון. יש מישהו אצלו שיפיל מישהו. אין ילד נופל ונושל. אם לא אבא שלו או סבא שלו יפיל מישהו אחר. הוא גם יפיל מישהו. ואין הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, מבטל את כל המידות ביטל הקדוש ברוך הוא. אבל מידה אחת לא ביטל. זו מידה שכל האיש שבק, צבא יודע אותה. זה נקרא מקם. זו מידה כנגד מידה. כמה לא עושים היום אנשים? בן אדם מתגרש. לא עושים אותו. היה אלים, הרביץ, הקה, שתה, היה. מסכן. מי מחר תרצה אותו אם תשמע עליו דבר כזה? אתה לוקח ילד בחור שנכשל בניסויים שלו, ואתה מכשיל אותו לכל החיים שלו. לא הלך, לא הסתדרו, תגמרו כמו חברים. הגדולה אומר ככה, הרבי הקדוש מברטנו, הרבי הקדוש מקומרנה אומר, הגדולה של האדם זה לא להתחיל, זה לסיים. והוא מביא את זה מטוב אחרי דבר מראשיתו. הוא אומר ככה, אומרים רבותינו, טוב אחרי דבר מראשיתו, אומר קהלת. אומר למה טוב אחרי דבר מראשיתו? לא רק על חייו איך הוא סיים. לא רק על היום איך נגמר לו. לא רק על החיים איך נגמרו לו. אלא על איך הוא סיים עם חברו, איך הוא סיים עם אשתו. אם הוא סיים, איך הוא סיים? איך סיימת? איך חתכת? איך נפרדת? לשלום כידידים או כאויבים? אנשים היום רומסים אחד את השני בפה. אנשים גומרים היום אחד את השני בפה. שיימינגים, פוסטים, סרטונים, אלשנות. למה זה נקרא מלשן? אנחנו יודעים שכבוד הרב, שחכמים הוסיפו את... בתפילת העמידה, תפילת 18, הוסיפו את ה-19. אחרי מה שעברנו בשואה, אנחנו מבינים מה זה ה-19. מה זה היו הקאפו? מתוכנו, מהרסייך, מחריבייך. ממך ייצאו, ממך ייצאו. מי שגמר אותנו זה מתוכנו. לא צריך אחמדינג'אד, לא צריך ארדואן, ולא צריך סדאם. הם לא יגיעו אלינו אם לא מתוכנו ילשינו עלינו.
הכי, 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 הכי מסוכנים זה הדגלים השחורים עם הלבבות השחורים. זה הכי סכנה, זה מבפנים. לא צריך אויבים מבחוץ. הם יש להם כוח כי יש לנו אויבים מבפנים. אומרת התורה הקדושה, למה מלשן נקרא מלשן? מלשון לשון. איזה אותיות יש במלשן שאין בלשון? איזה אותיות יש בלשון שאין במלשן? מם ו... ובב. אומרים רבותינו, תראה מה זה תורה. אין כמו התורה שלנו. טוב למות לא רק בעד ארצנו, גם בעד תורתנו הקדושה. איזה תורה, אומר, תראה מה זה. מלשן, לשון. למה? כי מלשן, איך הוא נהיה מלשן? הוא פותח את הלשון שלו. אומרים, תראה איזה הבדל יש בין מלשן ללשון. פה יש לך מם, פה יש לך וב. מה שפה אין, פה אין. אומר, וב, מה זה וב? וב, אתה יודע, בחוץ, שאתה רוצה לגרור משהו, מה אתה צריך באותו? וב גרירה. אומר שאדם מלשן, בגלל הלשון, הוו של הלשון גוררת למם. מה זה מם? 40. מה זה 40? הרי שאדם מדבר בפה שלו, מפותח את הפה שלו, מה הוא עושה? הוא גוזל לאחרים את החיות שלהם. אל תתעסק איתו, אני מכיר אותו, תיזהר ממנו, תיפרד ממנו, אתה צודק. מה אתה עושה בלשון? אתה גוזל מאחרים חיות. ואתה יודע שאתה גוזל מאחרים חיות, אתה מלשן עם הלשון, והוו שעכשיו עשית גררה את המם שלך. אתה יודע מה זה מם? זה גזל. אתה יודע מה זה גזל בגימטריה? 40. ואתה יודע מה זה גזל? זה צער וקבורה. כי גזל זה גימל ימים לבכי, זין ימי שיבה, ולמד ימי זיכרון. אתה עם המלשנות שלך, עם הלשון שלך, אתה תביא צער עליך. כי אתה מלשן. איך אומר תהילים? קופה לפי. מלשוני. מלשינים. אותו מה אני בסוף בפסוק? אותו לא אוכל. אתה מלשין על רעהו? אתה מלשין אחד על השני? אתה פותח אחד על השני? אתה רומס אחד את השני בגלל שנראה לך או משהו הים? וואלה, ראיתי אותם פעם ביחד, איזה פעמיים ראיתי אותם. פתאום אחרי שנתיים, תראה מה זה, עשו איזה עניין ביחד. וואלה, אתה רואה מה זה, לא סתם ראיתי אותם. אני אומר לך שהם עשו, הם תכננו את זה, משהו שם היה מתוכנן. איך אתה עושה דבר? איך אתה מלשין? אתה שקרן, אתה מכפיש, אתה מוציא דיבה, לשון הרע. מה זה נראה לי? יש לך עובדות? יש לך הוכחות? הרי כתוב על פי שתיים יקום דבר. זה לא שתי אנשים עם אייפון. זה לא שתי אנשים שמשחקים גוגויים. זה לא שתי אנשים בכנסת. על פי שתי צדיקים אומרת התורה יקום דבר. אשתך לא שלך אם שתי צדיקים לא יעידו עליך. וכל עוד שתי צדיקים לא ראו אותה במעשה שלא יעשה, היא עדיין מותרת לך. על פי שתיים יקום דבר. אתה ראית? יש לך עובדה? יש לך הוכחה? איך אתה פותח את הפה? לא, זה היה נראה לי, מה, זה שמע, זה 99%, איך שזה נראה? זה נראה ככה. אז מה אם זה נראה? אז מה אם זה נראה? אתה יודע למה הוא פגש אותו, אותה, לא משנה מה, למה הוא נתן לה פעמיים את הסכום שהוא נתן לה? רצה לעזור לה. רצה להיות איתו, חבר איתו, לא יודע מה זה משנה, מה אתה פותח את הפה שלך? לא, אני ראיתי אותם אבל פעמיים לפני, לפני שנה ראיתי ולפני שנתיים, נו, איך זה עכשיו קרה? זה היה מתוכנן, מה אתה, תגיד לי, אתה משוגע? מאיפה אתה מסיק מסקנות? כי יש לך לשון הרע, כי יש לך עין לא טובה. אומרת התורה הקדושה, דע לך, יש שתי דברים בעולם שהם נקראים רעים בתורה. יש לנו, אנחנו יודעים, חבר רע, שכן רע, אנחנו כל בוקר, תצילנו אבא, ממלשינים, מעדות שקר, משנאת הבריות, מחברים רעים, מלשון הרע, מתציל מעין הרע. אבל אומרת התורה, מן התורה יש שתי דברים רעים. זה עין הרע ולשון הרע. אומרת התורה, תראה, עין הרע זה עין הרע. אבל לשון הרע זה הרע הכי גדול שיש בתורה. כל היום אוכלים אחד את השני. כל היום.
כל היום, כל האינטרנט, כל הפוסטים, כל מה שאתה מעלה, כל היום, זה רק לאכול אחד את השני. אני אומר לך, אני מכילה שאני אומר את זה, אנחנו פה כמשפחה, אבל נהיינו קניבלים. נהיינו קניבלים, לא עושים חשבון, יש שם ילדים. יש שם משפחה, יש שם נפשות, נשמות טהורות. זוג מתגרש, זהו. נושא שיחה עכשיו של כל העיר. ומסביב לה, ומחוץ לה, חודשים. וכל אחד מנתח, וכל אחד אומר, אני יודע. אני שמעתי, אני איתו ככה, אני איתה ככה. מה קרה? מה זה? אנשים התגרשו, לא הלך להם, הם בעצמם כואב להם. הם בצער, אני בטוח על הילדים שלהם. הם עם משקל כבד להמשך החיים, עם מטענים, עם שריטות, עם דברים מאוד קשים. יש שם ילדים בצער, אבא ואמא לא ביחד. יש שם ילדים בוכים, אבא ואמא לא ביחד. זה לא קל. ואתה עוד מוסיף. אני מכיר אותו, אני מכיר את אשתו. אשתו, אני מכיר אותה עוד לפני שתחתנה, זאת תדע לך, הרמומית. אתה גמרת אותה, מי התחתן איתה? ברחוב הילדים שלה התביישו מאמא. למה עשית את זה? נחש, סכסכן. כל מה שתביא בחיים דע לך, יהיה לך חול. אתה תרוויח 100,000, לא יהיה לך טעם. הטעם יהיה חול. אומרת הגמרא, לשון כנחש. על גחונך תלך, אין עצמות. נחש גם שמרים את עצמו, הראש שלו לא מסתכל למעלה, אומר השם, אני לא רוצה אותך. גם כשאתה תרים את עצמך, עדיין הראש שלך יפול למטה, אל תסתכל עליי. אותו לא אוכל, אתה מלשין. אתה סכסכת בין בעל ואישה. אני לא רוצה אותך. החווה תקבל את העונש. בצער תלד בניני. הגבר יקבל את העונש. אתה תביא בצער את הלחם הביתה. אתה נחש, שיהיה לך הכל. כל מה שיהיה לך, הכל יהיה. אתה יהיה לך, האוכל שלך יהיה מצוי, בכל מקום יש עפר. איפה שלא תסתכל, יש אדמה, יש חול, הכל. תראה, אנשים נכנסים הביתה, אחרי יומיים, תתי, יש לך מה לאכול. בכל מקום יש חול. אתה תמצא את האוכל בכל מקום, אתה יודע למה? כי לא משנה מה תאכל, הכל לך טעם של חול. ישימו לך סטייק, יהיה לך טעם של חול. לא יהיה לך הנאה במאכל שלך. הכל יהיה לך מלא אוכל, אבל לא יהיה לך טעם. אתה נחש. דוד המלך בתהילים, מה כותב? כמה? יש 15 שיר למעלות בתהילים. אומרים חכמנו, למה 15 פעם מעלות? כנגד 15 מדרגות שהיו לבית המקדש. ועל כל מדרגה ומדרגה לוויים שרים עם כלי נבל ומנגנים לקדוש ברוך הוא. שרים ומנגנים הלוויים. אומר, ודוד המלך היה כותב שיר למעלות כנגד כל מדרגה. ואומר דוד המלך הקדוש, אומר דוד המלך בתחילת שיר המעלות, אל השם בצרתה לי, קראתי ויענני. אבא, יש לי צרות, תענה לי. תראה, כולי צרות, אבא, תענה לי. אומר, לא כתוב, צרותיי לי ותענני. צרתה לי, צרה אחת יש לי. צרה אחת, כבוד הרב? אנחנו נשתבח שמו לעד, הרב מכיר את כל תהילים הלוך ושוב בעל פה? מה, צרתה אחת הייתה לו? דוד המלך כולו צרות. איזה צרה לא הייתה לו. הכי קרובים שלו מרחו אותו. אשר בטחתי בו אוכל לחמי, הגדיל עליי עקב. אלופי ומיודעי, מי זה? הקרובים אליו, אויבי איש אנשי ביתו. מי לא היה צרה לו? הבן שלו. בבורחו מפני אבשלום בנו. שאול חמו. מיכל יורדת עליו. אשתו. אומר, טמבל, אתה נהיית ברסלב, אומרת לו, משוגע. כמה צרות? חסר צרות? אוכל לבד, בשולחן לבד, כל האחים שולחן, הוא שולחן שני, אל תתקרב, אתה מצורה שכמוך, אתה ממזר, אתה ממזר, אתה גם שבא שמואל, על מי אני, מי זה מהאחים? זה בטוח לו, זה בטוח לו. ישי ארבע, מארבע שלא חתו מימיהם, ארבע לא חתו מעולם, ישי אבי דוד לא חתה. ותאה לגבי דוד, לא חתה, תאה. אמר זה הבן שלי, אל תזה, זה לא, זה ממזר, זה. הוא לא קשור, זה לא יכול להיות משיח, זה חס שלום, זה תראה איזה ג'ינג'י זה, אדמוני כולה, מה פתאום? 28 שנה יושב על גג עם ציפורים, כותב שירה לקדוש ברוך הוא, בדד. אין איש יותר בדד מדוד המלך. לא היה מי שיותר בדד ממנו, לא היה אדם, זה אני,
נשמתו עדן, זוהר גוב שהיה שר את השיר בדד, זה. הוא לקח את הבדד ממה שהיה דוד המלך. דוד המלך היה בדד. לא היה בדד ממנו. בודד. כולם עזבו אותו, נטשו אותו. הכי כואב שבן אדם נתת לו את החיים ועוזב אותך. לבד. אחים שלך לא רוצים אותך, אומרים עליך עוד ממזר שכמוך. אומרת התורה ודוד אומר, רבא בצרתה לי קראתי ויענני. יש לי צרה אחת שרק אני רוצה שיעליה תענה לי, שבא תעזור לי, ממנה תציל אותי. דוד, צרה אחת מהי? אומר דוד המלך השם, אציל הנפשי משפת שקר ומלשון רמייה. מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמייה? אבא, תציל אותי מלשון הרע. תציל אותי מלשמוע לשון הרע. תציל אותי מלדבר על בני אדם רע. תציל אותי מחס ושלום לשמוע על מישהו שהוא רע. מה ייתן לך ומה יוסיף לך? מה זה יוסיף לי? מה זה ייתן לי בחיים? זה יביא לי רק סבל, זה ייסורים. לשון הרע אין רע יותר גדול ממנו, אני לא רוצה להיות חלק מזה. אבל אבא, אם הייתי לבד בבית, כמו שכותב, גם ראיתי היום חתם סופר מביא את זה. חתם סופר אומר, מי שיושב בבית לבד, זה לא חוכמה לי לנצל מלשון הרע. כך אומר חתם סופר. ככה מביא, ראיתי גם חתם סופר, ראיתי עוד מקורות, אבל חתם סופר מביא, לא חוכמה לנצל מלשון הרע שאתה לבד. לנצל מלשון הרע זה שאתה יוצא החוצה, שבא אליך חבר. מי פה מתחיל עכשיו? קראתי אבא? ויענני. עכשיו אני צריך את העזרה שלך שאני לא אפול בלשון הרע. דוד המלך אומר, אבא, אני לא רוצה להגיע אליך אחרי 120, תגידי דוד. תוציא לשון. איך אתה בא לרופא בתור ילד, הוא לוקח את המרגיד, תוציא לשון. אתה בא לרופא, איך הוא בדרך כלל קודם כל, מה אומר לך, תוציא את הלשון, בוא נבדוק. אני לא רוצה לבוא למעלה, יגיד לי, אבא, הטוב שברופאים שלי, אבא. אל שמרפא את כל החולים, אל שהמציא תרופה לפני כל מחלה. יגיד לי, דוד, תוציא לשון. אתה לא שייך אליי, אתה חולה. אומרת התורה, אמר, כמה מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תן לי כסף, תן לי פרנסה, תזכה אותי לזה, תזכה אותי לאושר, אבא שאני אהיה מאושר ועשיר, מזל וברכה וברכות וכלל, אני יודע מה, כל אחד והחרטה שלו, קונה מפתח וקונה מה לא קונה, וברכת הבית, ובבית הזה, ובבית הזה, ובשערי הכותל, וחרטה. אומר דוד המלך, אבא, אני לא מבקש ממך שום דבר. רק דבר אחד, אבא, שאני מגיע אליך, שאתה בודק לי את הלשון למעלה עם המקל, תראה שהיא נקייה, תציל אותי מלכלוך. לא רוצה כלום, אבא, אני יודע למה זה חולף. 60, 70, ימינו, 70 שנה, גבורות, 80 שנה, כולם הולכים. אומר הקדוש ברוך הוא דוד המלך, היי דוד, אני אוהב אותך. דע לך, אתה רגל רביעית במרכבה. אבל מה שהרבה לא יודעים, שאת שלושת האבות אני נתתי להם גאולה. נגאלתי אותם. אותך אני לא מביא לך גאולה. לך אני מוסיף מלכות. לך אני מוסיף כתר. לך אני מוסיף שמזרעך יצא משיח בן דוד. אתה יודע למה? כי אתה התפללת להיזהר מהאבון הכי חמור בתורה, אבון לשון הרע. חמור מפגם הברית. כמה צריך להיזהר? אנחנו בימים של כתר. סימן ה-COVID-19 קורונה הוא כתר. ומה הסימן המובהק היום? לא כולם שמים כפפות, גם לא כולם יושבים 2 מטר, אבל מה הסימן המובהק? לכולם יש מסכה על הפה, כפני הדור, כפני הכלב. סתום את הפה שלך. שתוק. אתה הולך עם צמיד, שומע שירים, לשון הרע לא מדבר אליי! הגיע הזמן שהצמיד הזה יהיה לך על השפתיים, יקשור אותו כמו ריצ'רד, שתוק, שתוק, שתוק. שמחה לאיש במענה פיו. מי אמר את זה? חכם מכל האדם. מי פירש אותו? נועם אלימלך הקדוש. הנועם אלימלך אומר, שמחה לאיש במענה פיו. אתה רוצה לשמוח? רגע לפני שאתה בא לדבר, לפתוח את הפה? תענה. תתענה, שתוק. יהיה לך שמחה. שמחה לאיש, איפה השמחה נמצאת? במענה פיו, תתענה. תענה את הפה, אתה מת להגיד, וואו, זה עומד לי פה, בקצה הלשון. ואתה מענה, לא, אני לא אגיד.
הייתי אצל אמרא דאתרא, דיבר על החפץ חיים, לשון הרע, מביא לנו הלכות, שתי הלכות ביום. מלמד לנו דף היומי, דרך אגב, מוצא שבת היה ההילולה של דף היומי. למדתי אצל אמרא דאתרא שצריך חפץ חיים, נסגור את הפה, ואתה בא לפתוח את הפה, אתה אומר, לא, אני, הרב הלוי אמר, לא, לא, אל תיזהר, תסגור, תסגור, תסגור! אומר הנועם אלימלך, שמחה לאיש, איפה? במענה פיו. תענה את הפה שלך? דע לך שם השמחה שלך. מכל החגים של היהדות, מכל החגים של היהדות, החג הכי שמח, שמותר בו לשתות, צריך בו לשתות, זה חג עם סמרי חודש, זה חודש שמרבין בו בשמחה. איזה חג זה? פורים, איפה נמצא? באדר. אומרת הגמרא, אדר במזלות, איזה סימן זה במזלות? דגים. הרבי הקדוש אומר שם, למה, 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 למה מי שנכנס אדר מרבין בשמחה? יש לך את פורים, תשתה בשמחה. אך, איזה חודש זה אדר. חודש של גאולה, חודש של הצלה, חודש של אסתר המלכה, חודש של מגילת אסתר, מרדכי היהודי כשם חמך. איזה חודש זה, והסימן שלו דגים. אומר הרבי, למה הסימן שלו דגים? למה יש לו שמחה? אז למה יש לו שמחה? כי הסימן שלו דגים. מה שאת אומרת? אומר, מה דגים? מה דגים? מה דגים לא עושים? לא מדברים. לכן, אדר זה שמחה. שתוק. שתוק. אתם יודעים, אני תמיד ככה מלווה באנשים, אני אף פעם לא, ברוך השם, לפני, אחרי השיעורים, לא לבד. ברוך השם, צריך להישמר, אין אפוטרופוס לשום דבר, ובמיוחד שאתה, אתה יודע, אתה לא עושה כלום בעולם, ואתה קצת גודל, איך אומר רבי נחמן, הפרסום זה לא דבר טוב. פרסום זה טוב אם אתה מפרסם את דבר, אתה מפרסם את השם. אבל הפרסום, אומר רבי נחמן, כותב מוהר"ן, פרסום מסוכן. למה? אנשים שאתה מפורסם, מתחילים לברר עליך, לשאול עליך, להמציא עליך, ושורים שאתה גודל והם נשארים למטה, אז הם גם רוצים להפיל אותך. הם רוצים מיגרא רמא להביא אותך לבירא עמיקתא, חלומם זה שאתה מפרסם. לא יכולים לראות את אדם מפורסם, הם וכולם רוצים מפורסמים. ואתה, איך אומרת הגמרא, מי שרצה להתפרסם בכוח, הקדוש ברוך הוא מפילו בכוח. ומי שרצה לפרסם שם השם, הקדוש ברוך הוא מפרסמו גם את שמו בעולם. כמו שעשו כולנו, אברהם אבינו, משה רבנו, דוד המלך. מי שפרסם את שם השם, גם שמו מפורסם. והפרסום מסוכן, אנשים רוצים להפיל אותך, אז אני, ברוך השם, אף פעם, לא לבד. תודה רבה לקדוש ברוך הוא, זיכה אותי, אני יוצא מהשיעור, בא איתי אהרון יוניאן. ילד מתוק הפרה עליו, איזה ילד, כבוד הרב, ילד, איך אומרים את זה, ניה, חנינה, זה יש לו חן, יש לו גם יופי וגם חן. ההבדל בחן ליופי, למדנו בפרשת נוח, אנחנו עכשיו בלך לך, אבל אנחנו בנוח למדנו שההבדל בין חן ליופי, זה חן זה דבר מבפנים יוצא החוצה, ויופי זה רק בחוץ. עכשיו, היופי הוא כל כך יפה שאתה מסתכל עליו, שהיא פותחת הפה שלה, הלשון שלה יכול מה לחייר אותה. אבל אישה שהיא לא כל כך יפה, והלשון שלה כזו מתוקה, ויש לה כזה חן על הפנים, היא גם הופכת להיות הכי יפה בעיניך. הוא כזה גם חן ויופי, והוא אומר לי, הרב, אתה דיברת על הנושא שדיברת על לשון הרב, ואני חייב להגיד לך, יש בירושלים שכונת רמות. ושם, יש אדם שנקרא הרב חזן. זה רב... כן, הוא דיבר איתי אהרון, ילד מתוק ובכה עם דמעות בעיניים. בכה, לא הפסיק לי, לכתוב לי, אמר רב, אתה לא יודע מה אנחנו עוברים כבר שבועיים פה בשכונה. אומר הרב, זה קודש קודשים, זה הרב קהילה, זה דיין, זה מהקהילה הצרפתית. והוא שעלה לארץ, הוא פתח קהילה, בתי כנסיות, מקוואות, מדרשיות. הייתה לו אהבה לילדים. ידוע שרבותינו... כבוד הרב, ידוע שרבותינו, לדורות, היה להם אהבה, אהבה לילדים. למה? אנחנו יודעים, גם הזוהר אומר, שתינוקות של בית רבן יכולים להפוך סדרי עולם יותר מאשר הקדוש ברוך הוא הפך את השמש ועצר אותה ונגדרה. גמרא גיטין, נ"ו שם אומרת הגמרא, שלושה נגדרה השמש בבאדם, נקדימון בן גוריון שהיה בוני, יהושע ומשה. אומרת הגמרא הקדושה שם, מביא בעין יעקב, אומר שיש אנשים יותר חזקים משנגדרה השמש למענם. תינוקות של בית רמן, תינוקות של בית רמן, אומר, עושה, אז הוא הקדוש אומר. והייתה לו אהבה לתינוקות של בית רמן.
והוא מרוב שאהב אותם, היה מביא להם סוכריות, מלטף אותם, מושיב אותם על הברכיים. אהב אותם. חיבק, אהב אותם. איש מבוגר, בן 60 ומשהו. איש, כולם מעידים עליו, קודש קודשים. והוא מסכן. לפני 6-7 שנים באה איזו משפחה לשכונה שם, לקהילה. והתחברה לרב. והיו שם שתי ילדים מתוך 6-7, שמוד התחברו לרב, באו לבית כנסת, הם חלק להם סוכריות, עוגיות, מעדנים, ליטופים, אוהב אותם. סבא, וואי, אני עכשיו הסבא של כולם. סבא ישראל, זה ממש ככה. ואבא הזה, ראה שהילדים שלו ככה, הלך והוציא עליו שמועה. אמר, הוא מתעסק עם ילדים. הוא, יש לו עסק בילדים. עכשיו ארון יוניאן, הילד הזה, הוא בעצמו בגיל 13, למד אצלו, היה אצלו, ישב אצלו. אומר לי, הרב, זה לא סבא, זה אבא של כולם. זה טהור וקדוש האיש הזה. זה אני אומר לך, כל מי שאני מכיר אמר לי, כל ילד, מאות ילדים, אלפים שעברו דרכו, אומרים, תקשיב, לא היה לה ולא נברא. ילדים יפים, מתוקים, מחביאה, כאילו, בחיים. זה סבא, זה יותר מסבא. אנשים בלי אבא, היה אבא בשבילהם. אנשים בלי סבא, היה סבא. הלכו, לקחו אותו, הביאו את הילדים, עדויות, משטרה, ילדים קטנים, באו, אמרו, ויושיב, חיבק שם את היד על הכתף, בקיצור, אנחנו במדינה, שהמדינה, מה לעשות? אנחנו, אין לנו פה דין תורה, ואמרו לו, תקשיב, זה משפט ארוך, חקירות, עד שנסיים את החקירות, קודם כל, אתה סוכה להתקרב לשכונה, סכן. סכן, בן 65. בגיל 65 הרחיקו אותו מהשכונה, מהבית כנסת, מכל החסד. אומרים שלא היה נכנס שבת אצלו, עד שלא היה מוודא שכולם יש להם אוכל בצלחת בשבת. זה הדור שלכם, כבוד הרב, 67. הדור הזה של בני 67, זה דור של, זה שאנשים יושבים פה, זה אנשים של הדור של פעם, של הטהרה, של הקדושה, של המתיקות, שאני לא יודע אם תחזור מתישהו. בצער גדול היה, ככה שנתיים סחבו אותו, חקירות, השפלות, אבא לילדים. לפני שבועיים ביום חמישי, הוא הולך לכותל, יום אחרי המשפט שלו. במשפט הוא קיבל שבעוד שבועיים הוא אמור להיכנס לארבע שנים בצוהר וצריך לשלם לשתי ילדים כל אחד 40,000. הוא מסכן סחב את זה בלב, את כל השנתיים האלה. ועכשיו ארבע שנים בצוהר, ואיזה בושה. מה? אמר אני לפני שאני אכנס לבית צוהר, אני אשא תפילה בכותל. ואשתו אומרת לו, אל תלך לבד. הוא אומר לו, לא, אני צריך את בורא עולם. אני רוצה את אבא. אני מקבל באהבה. אבל דבר אחד אני לא מקבל, הוא אמר לה, קשה לי. אני כל חיי אמרתי, טוב מותי מחיי, אם אחלל שם השם ברבים. אם תצא תקלה תחת ידי, ואם אני אחלל שם שמיים, אני מבקש מבור עולם, תיקח אותי. לא, מספיק, תפסיק. מספרים שהוא יצא לכותל בדרך, הוא התמוטט, קיבל דום לב. הלך האדם. רב קדוש בישראל, אוהב השם, בעל חסד, אוהב תורה, סבא של כולם, לגיל 67 קיבל דום לב בדרך לתפילה בכותל. יש גמרא בשבת ששליח שהולך לדבר מצווה ונפטר, יש לו, כמו לאותה מצווה, יש לו מסלול לגן עדן בלי משפט. גמרא בשבת. ואין בו, חושדים בו ואין בו. רבי יוסף. אמת להמית. רואים תלמידים של מי אתם. ואני שומע את זה ואני בכיתי. סחב איתו השנתיים של חקירות. אחרי 65 שנה של עשייה. ואתם יודעים מה הכי בכיתי וכאב לי? שבשיבה שלו באו המשפחה האלה. ההורים, ואמרו לו, חשבנו שזה לזה יגיע. סליחה, לא ציפינו שזה יגיע למקומות האלה. וביום רביעי האחרון, ארון יוניאן,
הילד המתוק מספר לי שבמו עיניו הוא ראה, ואני ראיתי, זה לא מישהו סיפר, אני ראיתי שהאבא והבן שסיפרו את מה שסיפרו עליו ובעצם רצחו אותו, חיפשו אוכל בפחים בירושלים. שאומרת התורה, למה לשון נקראת לשון? שמע את הלשון של הלש, און. כל און שבעולם, אתה תהיה עשיר. ברגע שפתחת לשון, אתה לש את האון שלך. אתה לוקח את הכסף שלך, שם במגרסה, גמרת אותו. שרפת אותו, במה? בלשון. מלשון לש, און. כל אונך ייפול, בגלל לשונך. אתם מבינים איפה אנחנו הגענו, גדי, לאיזה... זה לא בירה עמיקתה. זה כמו שאמר החפץ חיים הקדוש, אנחנו מגיעים לשאול תחתיות. אנחנו מגיעים לתהומות שלא ידענו מהם, שכבר אין בבור מים, שכולו עקרבים ונחשים, כולו עקיצות ולשון הרע, כולו הכפשות והוצאה דיבה, כולו. קהל קדוש, מקווה שהשיעור היה קצר וקולע. מקווה שכבוד הרב, כתלמיד לרבו, כבן לבן, בן לאביו, שיושב כאן באמת, אמר הדאטרה, בכניסה שנכנסתי לפעמים, איך אמר לי פעם הרב שלי, למדתי אצלו כל הלילה בפרדס חנה, אמר לי הרב בובליל אמר דה לך, שאתה מדבר לבן אדם, תסתכל איך הוא מדבר אליך. בגובה העיניים, או מעל הגובה של העיניים. ושאני נכנסתי, ראיתי אדם, בן פורת יוסף, חכם ושתבח שמולד, ואני כלום שבכלום. כשדיבר איתי, הוריד את העיניים. אני מאמין שכולכם חווים את זה, שהוא מדבר איתכם מתחת לגובה העיניים. קהל קדוש, רגע לפני שאני מסיים ויוצא, חשוב לי מאוד להעביר איזו נקודה מסוימת שכואבת לי מאוד. דווקא פה ככה, מול הרב, שאני מקווה שאחרי שאני אומר את זה, הוא יאשר לי תוכן הדברים. אני... אני מאוד אוהב לקרוא ליקוטי מוהר"ן. אני מאוד מתחבר לליקוטי מוהר"ן, במיוחד עם מי שאני לומד שיודע באמת לפרש את ליקוטי מוהר"ן נכון, כי זה לא ספר שכל אחד יכול לפרש או ללמוד אותו לבד. ואני מאוד אוהב את עם ישראל. לפחות ככה אני חושב בדעתי, שאני מאוד אוהב את העם הזה. אני רואה את הילדים שלי פעם בשבוע ביום שבת. אני כל היום רואה את הספר, תחנות דלק, בתי כנסת, ויהודים בשיעורי תורה ופרוז'קטור מולי עם מצלמה דולקת. ואין לי... יש לי רק תודה לקדוש ברוך הוא על סדר היום שהוא נתן לי. ואחד הדברים שהכי כואבים לי בדור, אני מתעסק עם הנוער, נוער נושר, ישיבות קטנות, מדרשיות עם העוזרים שלי אני מגיע, ילדות שאיבדו דרך, ילדות מרחוק שהגיעו למצב שעכשיו מצילים אותם מבתים של ערבים, ילדות שעברו אלימות, אונס, הטרדה, בכל מהלך 7 השנים שלי, עוד לפני שחזרתי בתשובה ועוד בימיי הראשונים עם כיפה על הראש, מחבריי הטובים זה ברוך מרזל, אני לא מתבייש בזה ולא מתבייש בהם, אני גאה בהם שהם ישנם, מיכאל בן ארי, איתמר בן גביר, קודש קודשים בנצי גופשטיין, אנשים שיחסמו אותם בכל מקום שיזכירו את שמם, אצל הקדוש ברוך הוא הם, ואת עלית על כולנה. אני אוהב את העם הזה, אני אוהב את הנוער הזה, כי יש עם מי לדבר. יש אוזן לשמוע. יש לנו עם נהדר, יש לנו יהדות שכולם מחכים ומקנים בה. אבל אנחנו איבדנו אותה לצערי. אני
לאחרונה נפגשתי עם כמה ילדות שעברו אונס והטרדות. ולפעמים אני רוצה, כמו שכותב הרב יהודה צדקה, ככה כותב גם חכם אבא שאול, שגדולת אדם שמרצה, יש ספר של הרב לוגסי על דרשות לנערים ובחורים, איך לדרוש, באיזה שיטה, כמה נכון, מה. הכי חשוב אומר להיות אקטואלי, לדבר על מה שכרגע הדור עובר, הדור מתקשה, הדור חווה, הסיטואציה, השמיים, היום, קרה אתמול, שלשום, היום, תרי, דבר על זה שחם, תקה בו, תוכל לשנות אותו, ככה מכינים פרסה לסוס. לוקחים ברזל ישר, מחממים באמצע, מקים אותו, נותנים לסוס כדי שיוכל לדור. דבר בגובה העיניים לעם. רבי נחמן אומר דבר יפה. רבי נחמן אומר שגדול האדם שיודע לרדת לביוף, לביופים, ככה שלמה המלך מביא על עצמו גם, לרדת לביוף ולנסות שבלי להתלכלך, להרים אנשים מלמטה. ואני אומר לכם בצער, לפעמים כבוד הרב, אני מסתכל על דברים שאני רואה, אין לי ברירה, אני כמובן, החבר'ה שלי כל כך דואגים לי שמטשטשים לי תמונות, מטשטשים לי דברים, עושים טשטוש, יש בעריכה שמטשטשים, יש דברים שהם לוקחים תמונה מסוים, תמונה, נגיד קליפ לא צנוע, אז לוקחים לי תמונה, מצלמים, ועושים לי סימנים ככה של ציור, שלא תראה, אבל תבין לבד מה היה שם. ואני רוצה להגיד לכם שיש לי צער מכל מה שהילדים שלנו רואים ושומעים היום. כי אני יושב איתם ואני שואל אותם, לאן, איך הגעתם לזה? אמרו לי, התחלנו לראות, התחלנו לשמוע, הלכנו, ראינו, כי תצא, כי תבוא, לאן שיצאנו, ככה באנו. מה שאתה תראה, זה בסוף מה שאתה תהיה, עם מי שתהיה, זה מה שתצא. ואני, הראו לי היום משהו מזעזע, שבאמת נפשי בכתה. הראו לי תמונות מקליפ. עם טשטוש ודאי לי שמה הלך שם. אני באתי מכל כך רחוק, כבוד הרב. אני מודה, אני 26 שנה כמניין י' כ' ו' כ'. הייתי רחוק מהשם עם כל מה שאהבתי, האמנתי, אבל עדיין הייתי חוטא. עדיין אביתי, חטאתי, פשעתי. רוצה להגיד לכם, כבוד הרב, שאחרי 12 שנה שעברו, אני לא זוכר שהזדעזעתי כמו שהזדעזעתי היום. הזדעזע נפשי. חשבתי שאם הילדה שלי תראה את זה, אני אבכה, אני אומר לכם, אני בא לבכות. אם הילדה שלי תשמע או תראה את זה, אני אומר לכם, טוב מותי מחיי. איך אפשר? אם הבן שלי בן 16, שבגיל של מתקדש, שהולך לישיבה, ששומר על העיניים, שאמור לצאת אדם שבלי שריטות יבוא לאשתו, בלי חולאים יבוא לאשתו, בלי שיגונות והשוואות יבוא לאשתו, אם הבן שלי יראה דבר כזה, אני לא יודע מה יצא ממנו. והיום הראו לי קליפ שיצא אתמול והגיע לכמעט 500,000 צפיות שרובם נוער וילדים בגילאים 5-6 עד 14-15-16. ובקליפ הזה מחילה מכבודכם, אבל לפעמים כדי לפתוח את הביוף צריך להתלכלך שם בצואה הזו. ובקליפ הזה, מהתמונות שראיתי, ממה שצפיתי בטשטוש ובצניעות גמורה, והבנתי מה מסתתר שם מאחורי ולמה הצניעו את זה, נשים בלבוש מינימלי, מינימלי שבמינימלי, שבכלום, שאין שום דבר, במילים זולות, בתנועות מגרות, מפתות, מתונפות, של הסרטים הכי מזוועתיים של הגויים? אישה שלפתע באמצע הקליפ שוכבת על שולחן, שזה מזבח, שולחן, שוכבת אישה נושמת, שעל הגוף שלה אין כלום מלבד מאכל שנקרא סושי. והסושי מכסה לה את האיברים שצריך להצניע אותם. צריך להצניע את כל הגוף, במיוחד את הדברים הקדושים שבגוף, שאיתם מאכילים את התינוקות, איתם מביאים ילדים לעולם, איתם יש מציאת חן. גול נפש. וסביב השולחן הזה יושבים אנשים, גברים ונשים,
משלל הגוונים, צבעוניים, עם צבעים מסוימים על הגוף, על הפנים, על השיער. אחד שבא ממשקף זכור, אחד שבא משם, אחד נורמה, אחד כל מיני סוגי, כל סוגי האנשים והגברים בעולם עם כל הצבעים סביב השולחן של אותה אישה. רבותיי, כשאני שמעתי, לא רק תמונות, כשאני גם שמעתי את המילים האלה, אני רוצה להגיד לכם שזה המילים הכי זולות, המילים הכי דוחות, ואלה המילים שכל המילים וכל התמונות הם תרבות אונס של מדינת ישראל 2020. שעשתה את הילדים שלנו חולים, סוטים, עומדים בתורות לאנוס ילדה שיקורה, או להיות כבר לא אחד עם השני, אלא כמה במיטה אחת, בו זמנית, עד שבאותו קליפ זוועתי, הייתה אותה אישה שוכבת, אחרי שכולם טעמו מן הסושי והורעלו, הייתה אישה זו שוכבת, ושהיא שוכבת הרומה, סביבה מכסים את איברי אנשים וגברים כביכול מתים אחרי מעשה שעשו זוועתי. על קובייה אחת, גברים ונשים, בלי בושה, בלי טיפת ערך, בצורה הזולה ביותר, עם המילים הזולות ביותר, בתחרות שנהייתה תחרות במדינה, מי הכי זולה? כי מי שהכי זולה, היא זאת שהכי מצליחה היום. כמה שתהיה יותר זולה, פרוצה טמאה חולנית, את בעצם תהיה זאת שכולם יריעו לך, המצליחנית. פעם התגענו כמה נשותינו קדושות, כמה אישה היא קדושה, כמה אישה היא צנועה, כמה אישה היא בת מלך, כמה היא לא עברה, כמה היא לא ידעה, כמה היא תאורה. והיום עם התאורה, הטליבן, ואם חס ושלום יבוא רב, וידבר על צניעות האישה, על תאספי את השיער שלך, תצניע את עצמך, אל תזלזלי בעצמך, תאריכי את עצמך, תני שיעריכו אותך. אז הוא בעצם קיצוני פנאט. איפה הפמיניסטיות? איפה ההורים של אותם ילדים שמחזיקים את המכשירים האלה? איפה ההורים של אותם ילדים שעושים את הדברים האלה? זו תרבות אונס. זו תרבות שגוררת הטרדות ואונס וחולי וסטייה מגיל אפס. מבטן אמא יוצא ילד חולה. בגלל מה שאנשים רואים, שומעים. לאן הגענו? לאן הגענו? מה הילדים שלנו ילמדו מזה? מה הילדים שלנו רואים שם? מה הנוער לומד מזה? תסלחו לי. אבל מה הילדים שרואים את זה לומדים מזה? להיות חולים, סוטים, חולניים, משוגעים. תת ערך, תת כבוד, תת אנוש. אחר כך אתה שומע על דברים זוועתיים שקורים, כי יש פה תרבות של אונס, של נוער שלם, ששומעים ורואים את האנשים הכי זולים, שהם גרועים מתרבות הגויים. כל הקליפים היום, סלחו לי, אבל זה תחת התאווה היחידה הזאת, מין, מין, מין. מה זה? מה קרה לנו? הדבר הקדוש ביותר שאיתו הבאנו המשך לעולם. נהיה הדבר הכי חולני היום. מה קרה לנו? הדבר, יסוד האדם. יסוד האדם, סיבת הבריאה. מצווה ראשונה בתרי"ג מצוות. הפכנו אותה למצווה הכי זוועתית.
לאן עוד נגיע? היום אתה רואה ילדות, אפילו דתיות, שומעות קליפים, עושות מסיבות רווקות של מה הן שומעות? הזמנתי רק בנות! היום יש קליפים של שתי בחורים, אחד מהם גוי, מסריח! בשרו בשר חמורים! אנשים שרים עם גויה, גויה! הפכו את הנוער לגויים! תמאים הפכנו להיות! בגללם! בגלל קליפים של שתי גברים שמזמינים לבריכה בהירום, עם שתייה, אלכוהול, סמים, בקליפ אחד! והוא מתגאה, אני הזמנתי רק בנות! מה קרה לנו? השתגענו! אנחנו איבדנו צלם אלוקים! הילדים שלנו, נוער! מה זה נוער? מלשון מתנער! הוא לא מודע למעשיו! זה מה שאתה מראה לו! ואחר כך מדברים על רבנים, שמדברים על צניעות, על ערכים, על קדושה, על ערך כבוד האישה, על תצנית, אספי שיער, אל תפזרי! אל תלכי ברחוב ותעשי דברים שיגרו אחרים לפלרטט, להתחיל איתך ואז בסוף תבגדי או הוא יערר או... מה? על זה, על רבנים יוצאים? תצאו על הקליפים. ההפך. אתם משפחים את מי ששפח את ישראל. ואתם שופכים את מי שמרים את ישראל. עולם הפוך ראיתי. אבל לאן הגענו? אנשים מושפעים מסרטונים שעושים... בני בניו של ישו? מושפעים מפרסומות של מיליונים שהמיסיון מפרנס פה בכל אתר ואתר. פרסומות של אימח שמו ישו כדי להפוך אותנו לבני ישו. מי זה ישו? ישו זה בן לאימא שעשתה מעשה ניוף. הביאה ממזר. ואנחנו רוצים שלא יהיו ממזרים בישראל. ואנשים מושפעים מתכנים של ממזרונים ממשיכי ישו ומריה. רוצים להפוך אותנו להיות בני מריה, קדושה. קדושה שהלכה עם מישהו מהצד. מישהו באיסור והביא הממזר כמו ישו. והם מפרסמים על רבני הדור. אנשים שקצת אכפת להם מהדור. קצת אכפת להם מהצניעות של עם ישראל. מכפישים. דורכים עליהם. בזמן שאת אלה שמתמים מהללים. השתגענו. תפקחו את העיניים, תראו מה הילדים שלכם מחזיקים, מה הם רואים. אל תופתע אחר כך שילדה שלך בגיל 13 מעוברת. לא עם שתי פסים כחולים בוואטסאפ, אלא עם שתי פסים אדומים בבדיקת הריון. קהל קדוש. אני חושב שהגיע הזמן שנתעורר. כל אחד בבית שלו, כל אחד עם הילדים שלו, ונדאג שמהיום לפחות נקפיד במה הם רואים ומה הם שומעים. כי בעקבות השמיעה והראייה, אנשים מושפעים ומתהלכים ומושפעים אחרי מה שהם שמעו וראו בחיים. מי שרואה חסד נמשך לחסד. מי שרואה קדושה נמשך אחר קדושה. מי שרואה בני אדם טובים, נהיה בן אדם טוב בעצמו. אבל מי שרואה כאלה קליפים ושומע כאלה שירים, שלא יהיה מופתע שבבית שלו יהיו ילדים חולניים, סוטים, אונסים או נאנסים, משוגעים, מטורפים, שאיבדו צלם אלוקים, צלם אנוש, והם בעצם חיים מהלכים מתים. הם בעצם מהלכים חיים מתים. חיים מתים. זה כבר לא חיים. קרני שומרון, כבוד הרב, גדי, כל אחד ואחד שנמצא כאן, אני לא יודע מה הזכות שנפלה בחלקי שהזמנת אותי, אני לא יודע מה הזכות שנפלה בחלקי שלידך יושב אמר הדאטרה של המקום שהוא היה צריך ללכת כבר אחרי כמה דקות
והוא נשאר לשמוע אותי שיעור שלם. אז אני מודה לקדוש ברוך הוא על כל הזכויות האלה שנתן לי היום. אני מודה לכם ששמעתם אותי. ואני מודה לנשמה של חמך, שזכותה היא זו שהביאה אותי לכאן. אני מודה ליד ימיני בקודש, רבי אברהם סבת, שהוא בעצם המלאך ששומר עליי, שבכל מקום ומקום הוא הפנים, הפה, האוזניים והמעשים שלי. אני מודה לאורי הצלם שהיה כאן איתנו היום, שצילם אולי את אחד השיעורים הכי חשובים שדרשתי בחיים שלי. כל שיעור הוא חשוב, ותמיד אני מרגיש שהשיעור היום הוא יותר חשוב ממה שהיה אתמול. הלוואי שיציאת לשמיה שיש, תמשיך ותתעלה, ואת מנגינת התורה לעולם לא נפסיק. מי שרוצה כמוך גדי, וכמו רבים שמזמינים שיעורי תורה עכשיו שקצת נפתחו ההגבלות ונפתחו האפשרויות, ואנחנו, מי שבן תורה באמת, הוא באמת שומר על הסדר, כמוכם, כמו כולם, ולא כמו שמכפישים אותנו בפני כולם בעולם. אז מי שרוצה להזמין שיעורי תורה מוזמן, אני ממש אשמח להגיע. ועשה את כל שבאמצעותיי להגיע, כדי להמשיך את המנגינה הזו שאסורה להפסיק. מי שרוצה להזמין שיעור תורה 052-977-1033, רבי אברהם, מוזמן להתקשר עכשיו להזמין שיעור תורה. אנחנו נגיע לכל מקום, קו הירוק, קו האדום, קו הסגול, לכל מקום, בשביל שאיך אמר, איך אמר הרב ליפשיץ, איך אמר לחפץ חיים, איך אמר לו שם הרב קמחי, שאם אחד יהיה מושפע מהספר של החפץ חיים על הלכות לשון הרע, אם אחד פעם אחד יבלום את הפה מלדבר לשון הרע, היה שווה לעולם לברוא את הספר. וזה אחרי מלחמות שבחנו אותו, כמה הוא באמת כזה. ילד בא לבקש אישור לספר לשון הרע, ילד. בא לחתום לו, אמר לו, שמע, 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 אתה יודע מה? תבוא מחר. אמר לרב קמחי שם, קח אותו כמה שעות, תביא אותו למצב, בוא נראה מי. אומר לו הרב, תקשיב, שש שעות התעללתי בו, שש שעות ניסתי להביא אותו שיגיד משהו. נמנע מאבק לשון הרע, עד שאפילו על פרצופו לא זיהיתי אם מה שאני אומר זה נכון או לא. אפילו פרצוף כזה, אומרים לך, מה, איזה זבל, וואי, אז אתה עושה כזה? כאילו, עזב, אל תן להגיד לך, אני די אוהב זבל. אין, אפילו על פרצופו. אמר לו, דע לך, אני אתן לך יותר לספר. אתה יודע למה? כי זה ספר שלא קל לקיים אותו, אבל מי שיקיים אותו, אם אחד יקיים אותו, אפילו פעם אחת בחיים, היה שווה להוציא אותו. היה שווה לבוא לכאן. אני מודה שהוזמנתי. תודה לכבוד הרב, תודה למזמינים, תודה לקדוש ברוך הוא. על עוד ערב מדהים, על אדמת הקודש. באדמת הקודש, ארץ ישראל הקדושה והתאורה, העם שלנו היקר והאהוב שלי, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.